בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בטנס הדיגיטלי לשיכוך כאבים ליולדת של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. הטנס הדיגיטלי מיועד לשיכוך כאבים בזמן צירי הלידה. הנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, נפעיל את המכשיר על ידי הזזת הכפתור הכסוף מעל המכשיר. המסך ידלק. לפני שנתחיל נחבר את שני החוטים הלבנים שנמצאים בתחתית המכשיר. ואת ארבעת הקצוות מהצד השני נחבר לארבע המגרעות של האלקטרודות השחורות. נסיר את הפלסטיק השקוף מהאלקטרודות ונצמיד אותן לחלק התחתון של הגב במקביל לטבור, כאשר שתי האלקטרודות הראשונות למעלה ומתחתיהן האלקטרודות האחרות. בחזרה למסך, מצד שמאל מופיע משך הזמן בו המכשיר יפעל. ניתן להאריך את משך ההפעלה על ידי לחיצה על כפתור עליו מופיע האות T. כל לחיצה תאריך בעוד 10 דקות את משך ההפעלה. מצד ימין מופיע מצב הסוללה. ניתן להטעין את המכשיר באמצעות כבל ההטענה המגיע עם המכשיר. על המסך מופיעים 6 עיגולים, כל עיגול נותן סוג זרם אחר. ניתן לעבור בין המצבים באמצעות לחיצה על כפתור עליו מופיע האות M. כמו כן, בתוך כל מצב ישנן עוד שתי אפשרויות. ניתן לעבור ביניהן באמצעות לחיצה על הכפתור העגול. כדי להגביר או להנמיך את עוצמת הזרם, יש ללחוץ על כפתור הפלוס או המינוס. שימו לב, בכל פעם שנעבור בין סוגי הזרמים, העוצמה תתאפס לאפס. בתום השימוש, מומלץ להחזיר את האלקטרודות לפלסטיק השקוף בכדי לשמור עליהן בצורה בטוחה לשימוש הבא. ונסיים בברכת מזל טוב ולידה קלה ובריאה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.